חיים ברלב. אתה דיברת על הגזרות בדרום שביקרת בהם, אבל אתה בתוקף תפקידך החדש כסגן רמטכ"ל מוכרח לנתח גם את הגזרות האחרות, את הגזרה הירדנית והגזרה הצפונית. קודם כל, אני לא ניתחתי כאן בדיוק את הגזרה הדרומית. אתה פשוט תפסת אותי בשדה ואני עניתי על כמה משאלותיך, אבל אני ברצון מוכן גם לומר שצהל הוא כמובן בנוי לטיפול בבעיות הביטחון של ישראל, לא רק לגבי גזרה אחת, כי אם לגבי כל הגבולות כולן. ואני יכול לומר לך שאנחנו מרגישים בטוחים לגמרי בכך שאנחנו נוכל להדוף כל תוקפנות, לא רק באחת החזיתות, אלא בכל החזיתות, אם אמנם הדבר יתעורר. ואני חושב שאין טעם שאני אכנס יותר לפרטים. אני רק יכול להזכיר לך ולאלה שמוכנים להיזכר, שבשנה האחרונה היו לצהל כמה וכמה התקלויות וכמה וכמה קרבות ותקריות גבול, לאו דווקא בגזרה המצרית, ולא קרה פעם אחת שצהל הרזיב במשימתו. ולזכיר לך שבשנה האחרונה אנחנו באוויר היפלנו כ-14 מטוסים, לא רק סורים, גם מצרים, גם ירדנים, מבלי שלאף אחד ממטוסינו יקרה משהו. אנחנו בגזרה הסורית השמדנו 14 טנקים, מבלי שלאף אחד מהטנקים שלנו יקרה משהו. וזה כבר לא עניין של היסטוריה של 1948, ולא של היסטוריה של 1956, אלא אלה הם דברים טריים. ואני באמת לא רוצה להישמע רברבן, אבל אני חושב שצהל הוא צבא יוצא מהכלל לפי כל סטנדרט, ואני יודע שהכוחות שממול, האויבים, אומנם מבחינה כמותית יש להם אמצעים, אומנם מבחינת טיב האמצעים, האמצעים הם טובים, אבל אין לשכוח שהתפוקה, אם אפשר לומר כך, של אמצעי לחימה, הם תלויים באדם. ובעניין זה, אני חושב שהמצב באופן עקרוני לא השתנה. אנחנו לחוצים עם הגב לקיר, אצלנו כל לוחם וכל תושב יודע שאין לו ברירה, בו בזמן שהצבא המצרי בסיני, והצבאות האחרים, במידה והם יתקרבו אל הגבולות במגמות תוקפניות, אחרי הכל, אין להם מניעים למלחמה. אמנם זה שנאה, אמנם זאת הסתה, אמנם אלה הן סיסמאות נבובות. סיסמאות נבובות כמו סוכני האימפריאליזם וכדומה, אבל האמת היא שלנו אין ברירה, ולהם יש גם ברירה להרים את הרגליים ולברוח. ואני חושב שזה היה ביסודו של דבר הגורם העיקרי אשר קבע מאז ועד היום הזה את יחסי הכוחות המציאותיים. איך אפשר להתייחס לבריתות השונות הנחתמות בין מדינות ערב השונות מבחינה מעשית? אני חושב שהיחס צריך להיות של כבדהו וחשדהו. אנחנו מוכנים גם למקרה שהבריתות האלה הן בריתות יוכחו כבריתות של ממש, ואנחנו גם מוכנים שיקרה מה שקרה למשל ב-56, שסוריה וירדן למעשה עמדו מהצד. אי אפשר לומר שזה בטוח שזה גם הפעם יקרה ככה. אנחנו מוכנים גם לכך שתהיה התערבות מאיזשהו כיוון אחר. תודה רבה.